מבצע עמוד ענן העלה לא מעט שאלות לגבי קיום הבחירות בתאריך שנקבע מראש, 22 בינואר. לפי התכנון ביום שישי הקרוב נכנסת לתוקף תקופת 60 יום עד הבחירות, התקופה בה קיים איסור על תעמולה ברדיו ובטלוויזיה. אך השיח הפוליטי המוגבר סביב ההסלמה מתנגש בהרבה מובנים עם החוק הקיים, לכך התייחס היום יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית לכנסת ה-19, השופט אליקים רובינשטיין. ככל שמדובר בנושא מאוד חדשותי, מאוד הכרחי, הדומיננטיות שלו, למשל במצב של, כמו היום, מצב של מערכה צבאית, אי אפשר לחסום אנשים, המערכת הפוליטית דבר, אבל גם ככל שנגיע בעזרת השם לשקט וככל שמערכת הבחירות תתנהל כסדרה, מצווים אמצעי התקשורת לצמצם ולהגביל ולא לאפשר תעמולה פוליטית. כידוע, כל שופט שכיהן כיושב ראש ועדת הבחירות נתן את הפרשנות משלו לחוק הקיים, שלא ממש מותאם לתקשורת המודרנית והשקיפות הקיימת כעת. היה מי שהחמיר יותר ומי שפחות. רובינשטיין הציג את עצמו כמגיע מבית הספר של השכל הישר, הגינות ואיזון. הכוונה היא לא להתחכם ולא לעשות מניפולציה בחוק כהגדרתו. החוק קיים שנים, הוא לא השתנה. יש הרבה דיבורים בכל בחירות על הצורך לשנות אותו, אבל בין בחירות לבחירות הדיבורים האלה נרדמים, ולכן אנחנו נמצאים עם החוק כמות שהוא. האירועים האחרונים עלולים גם לשבש את קיום הפריימריז במפלגות, לפחות את אלה של הליכוד ומפלגת העבודה שמתוכננים לשבוע הבא. עם זאת, את הרשימות שלהן על המפלגות להגיש עד 5 ו-6 בדצמבר, כשלוח הזמנים גם כך צפוף, תזוזה לכאן ולכאן נראית מאוד בעייתית לוועדת הבחירות המרכזית. הגמישות היא כמעט ובלתי אפשרית, אולי יום יומיים בצמצום הימים שבין יום הגשת רשימות המועמדים ועד אישורן. וזה ידרוש את החקיקה של הכנסת. במידה וזה יועלה לדיון, אנחנו כמובן נהיה שם. לדברי עורכת הדין אורלי הדס, מנהלת הוועדה, מהרגע בו הרשימות מוגשות, עבודת הוועדה מעלה הילוך. היא צריכה להדפיס 270 מיליון פתקי הצבעה, להכשיר מזכירי הוועדות האזוריות וגם לבדוק את הרשימות כשלוח הזמנים הוא כזה. עד 23 בדצמבר על הוועדה לאשר רשימות לכנסת, שתוך כדי גם בלתי נמנעים הפסילות ואיתם עירורים ובגצים. למפלגות תהיה אפשרות להגיש אותם עד 25 בדצמבר, ועד 30 בדצמבר צריכים להיות מוגשים כבר פסקי דין של בית המשפט. כבר כעת ברור שמרווח הזמנים הוא על סף בלתי אפשרי, ולא ניתן כפי הנראה להיות בטוחים לגביו עד שהתמונה המדינית תתבהר.